אנחנו עושים סיכום לשיעור 30... איזה? 31, סליחה. אז חזרנו קצת על השיעור הקודם, שדיברנו למעלה באותי, והסברנו את זה קצת יותר לפי האור פנימי. אותו הסבר שיש למעלה, רק יותר מפורט של בעל הסולם. אמרנו שכתר הניחה רשימה ולא כלי. ונתנו קצת הגדרות למה קוראים רשימה ולמה קוראים כלי. אמרנו שרשימה זה רשימה דהתלבשות. וכלי זה אותיות, דהיינו, מה שנגרם כתוצאה מהקה באור חוזר היורד, והרשימה שנשארה במדרגה, והניצוצין מהאור חוזר הזה, הם נקראים כלי. לזה הוא קורא כלי. למה? כי מדבר על תהליך לקראת ההבניה של הפרצוף הבא. בעצם, כשהוא אומר כלי, זה כמו שאומר, יש, הייתה לך חוויה, מה בחוויה הזאת הכין את זה שאתה, יהיה לך אפשרות לייצר חוויה הבאה? זה הכלי. לזה הוא קורא כלי. על פי זה הוא אומר שהכתר, מי זה כתר? כתר זה הכלי של הטעמים. הניח רשימה דהתלבשות ולא הניח רשימה דהוביות. מה זה רשימה דהוביות? הוביות המסך. זהו, לא אישי. למה? שתי סיבות. א', כי הייתה לו חוויה שהוא לא יכול יותר על ד', ב', לא יכול היה להיות שם תהליך שלא חוזר היורד עם הרשימה. היה צריך להיות שיש מעליו עוד מדרגה, אבל לא המדרגה הראשונה, לכן לא יכול להיות אור חוזר היורד שלו, של ד', כי צריך מאור חוזר היורד של ד', אבל ד' הוא לא אור חוזר היורד, ד' הוא טעמים, הוא אור רחמים. אז לא יכול להיות שמד' יהיה אור חוזר היורד. זה ברור? כי מה, על מה היה ביטוש? על מה היה האות? זיווג בין אור חוזר היורד. רגע, נראה לכם. הזיווג היה בין אור חוזר היורד לבין הרשימה שנשארה במדרגה. אבל ד' עצמו הוא לא אור חוזר, ואני לא יכול לקרוא לו אור חוזר היורד, כי אור של רחמים. אז אצלו לא היה הביטוש הזה בין אור חוזר היורד לבין רשימה שנשארת פה. אם הייתה רשימה למשל מ-ה', אבל אין ה', יש רק ד' בחינות. אז לכן אצלו זה לא קרה. זאת אומרת, אין משהו מכין איזושהי חוויה לעשות עוד פעם זיווג על ד'. עוד למדנו שכאשר נגמר התהליך של כל הנקודות נגמרו והסתלקו למעלה. אז כל אחד מהנקודות שהייתה, שהיה שם זיווג דקה והאור התפשט ממעלה למטה, אז כן היה רשימה וכן היה חוזר היורד שמאיר בה. על המלכות, שהוא כותב שהניחה כלי, אבל לא רשימה, זה היה לנו קצת קשה ולא גמרנו להסביר את זה. עכשיו, זה היה קצת חזרה לשיעור הקודם, וגם האור פנימי הזה, זה היה סוג של חזרה למה שלמדנו קודם. אז בואו נסכם את מה שלמדנו קודם. מדברים על התהליך שקרה בנקודות. טעמים, הכלי של הטעמים, השאיר רשימה דהתלבשות, לא השאיר רשימה דהוביות, כל שאר התת האחרות, או החטא האחרות, חוץ מהמלכות, השאירו גם רשימה דהוביות וגם רשימה דהתלבשות. הבחינה האחרונה של המלכות השאירה רשימה דהוביות ולא רשימה דהתלבשות. נושא נוסף,
בעצם המשך של התהליך. בא פרצוף אב, ממלא את הכלים דגלגלת. כשפרצוף אב בא למלא את הכלים דגלגלת, אז הוא מוצא כלים ריקניים, שאותם צריך למלא. אז כשבא אור החוכמה, הוא ממלא את הכלי של הטעמים שנקרא כלי דקטר, ואור הבינה ממלא את אור החוכמה, וכן הלאה, את כלי דחוכמה. עכשיו יש פה איזשהו עניין מיוחד. קרה משהו בין אור החוכמה הזה שמתפשט בפרצוף אב, לרשימה שנשארה בכתר, שהיא רשימה דהתלבשות. והוא מספר לנו שבזיווג דקה הזה נבנה מה שלא היה קודם, עוביות של הכתר. תהליך מאוד מאוד לא פשוט להגיד את זה בכלל. אבל כך אומר הרי הקדוש. ובעל הסולם רוצה להסביר לנו את התהליך באותנונה ארוכה. אבל עוד לא הגענו להסבר, אלא הוא נתן לנו הקדמות כדי שיהיה לנו מושגים סגורים שדרכם נוכל לדבר. אז בינתיים מה המושגים שהוא אמר לנו? אומר, תדע לך א', שהמלכות לא מקבל את אור ישר. איזה מלכות? הטבור. לא מקבל את אור ישר. לעולם. למה? היא זו שעשתה זיווג דקה, והיא מקבלת רק אור חוזר. ידיעה שנייה, רק המלכות מזדקחת, בדגש רק על המסך שעל המלכות מזדקח, כי רק איקלי. ידיעה שלישית, שכל מה שאנחנו קוראים להם ספירות, ספירת החוכמה, ספירת הבינה, מדובר על הקומות די נקודות שיצאו בדרך ולא על ספירות, למרות שאמרנו ספירות. עוד למדנו שהכלי שיש בעולם העקודים זה נקרא אור האב ולא כלים דיגולים. בעצם ארבע ידיעות אם כך, שלמדנו. מלכות לא מקבלת אור ישר, ההזדקחות רק שלא הביאו את המסך, הספירות שנקראות זה הקומות, ו... מה היה האחרון? שהכלי הוא אור האב. ארבע ידיעות בינתיים אמר לנו, ידיעות שידענו, רק הוא שם לנו אותם ככה ברור, שנוכל דרך השפה הזאת להסביר את התהליך המאוד מורכב שקורה פה. שאלות. כן, שואלים מה המשמעות הנפשית שאין חוויה קודמת. שאין מה שיכין את החוויה הבאה, כי כל חוויה יפחית להיות סיבה לחוויה הבאה. בעצם נוצר פה מצב בפרצוף אב, עוד לא למדנו אותו, אז אני לא יכול להסביר אותו יותר. אבל בעצם החוויה, החוויה עצמה מזכירה לי ומעוררת לי משהו מהחוויה הקודמת. לפני כן למדנו, יש חוויה, איך החוויה הזאת היא בשאריות שלה גורמת לחוויה הבאה. זה היה בנקודות. פה אנחנו לומדים תהליך חדש. איך עצם החוויה מעוררת לי דברים ממה שהיה לי קודם, שעוד לא טופלו קודם, איך חוויה חדשה מעוררת אותה. אבל מה בדיוק קורה, עוד לא דיברנו. בבקשה, דוד. המשפט האחרון שקראנו, שהרשימות נשארו רק במלכות לבד, ולא במה. איזה מלכות מדובר? רק בכלי שנקרא אור האב. של זה הוא קרא מלכות, כי רק לה יש כלי. אין לתת רשונות כלי. אז פה מלכות לא מדובר על הנקודה האחרונה. פה מדובר על מלכות של כל, של כל אחד מהנקודות. מלכות לכל נקודה, זה לא שרק מלכות של טעמים שהיא עכשיו, היא נקראת מלכות פה. כן, יש מלכות לכל נקודה, אבל לא לכל תת ראשונות של אותה נקודה יש רשימות. אחת, לגבי מה שאמר בהתחלה, לגבי המלכות, הכלי האחרון,
הנקודה האחרונה, זה שאמרנו שלא הסברנו. על זה אתה שואל. אני שואל, אם אפשר. תשאל, בבקשה. היא משאירה כלי ולא רשימה. נכון. אז כלי, אני מבין שכלי נוצר מאור חוזר היורד שמכה ברשימה שנותרת כתוצאה מהמפגש הזה נוצר כלי. פה אין אור חוזר היורד שיעיר לאותה נקודה האחרונה. נכון. כי אין משהו שבא אחריה. נכון. אז איך נוצר לה כלי אם אין אור חוזר היורד? כי הכלי של המלכות נוצר, הרי מה זה כלי של המלכות? אוביוד השורש הזאת. איפה הוא נוצר? בנקודה הקודמת לה. למה דווקא אצלה לא יכול היה להישאר כי אין אור שבא מלפניה, אז לא יקה בה כדי להשאיר איזשהו כלי בתוכה. אבל כלי שהיא משאירה נשאר בנקודה שלפניה, כמו ג' שאיר כלי, אבל איפה בדלת? הבנה שהיא משאירה כלי בזירנפין? ברור. בנקודה הקודמת, זה מה שהיא משאירה כלי, לא בעצמה. ברור, תמיד היא משאירה בכלי הקודם. אז בעצמה גם אין האותיות. כלי, גם אין כלי וגם אין... לא אין כלי. איזה כלי אין? אור האבי ישר. אין אור, אור ישר. למה? כי אין לה שם התפשוט מן ההווי. כי זה עובד לשורש. ואם אין אור ישר, אז מה עשה זיווג דרכה כדי לייצר כלי? כדי לייצר ניצוץ. זו שאלה שנשארה פתוחה. כן. יופי. אז הנה, תלמידה חרוצה כתבה פה את הסיכום של ארבע נקודות. אז אולי, בואו נראה אם אנחנו יכולים להעתיק אותם. אוקיי, בסדר. אז בואו נעשה שאלות. רגע, זה סיכום טוב. נרשום לי את זה. גם התלמידים. שאלה ראשונה. לא מקליט. כן. שאלה ראשונה. מהם דלת התובנות הראשונות שאומר לנו באות נון ועל איזה שאלה הוא מבקש לענות. שאלה שנייה. מדוע מלכות לא מקבלת אור ישר לעולם? שאלה שנייה. מה מזדקך בתהליך הנקודות? שאלה שלישית. כשאומר ספירות בתהליך ההזדקרות, למי הכוונה? שאלה הבאה. מי הוא הכלי ששם נמצאות הרשימות בעולם הקודם. עד כאן היום, תודה רבה.